בפרשיות שעכשיו לומדים, שזה ספר דברים, שבוע, בשבת האחרונה קראנו פרשת דברים, בפרשה הקרובה, שבת הקרובה זה פרשת ויתחנן, וגם בהמשך יש איזה יסוד שרואים שהוא חוזר, חוזר על עצמו. בכמה וכמה עניינים שונים, אנחנו רואים שחוזר עניין הראייה. לדוגמה, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, להילחם בשבעת העמים שהיו בארץ. אז הוא אומר להם, ראה נתן השם לפניך את הארץ עלה ורש. הכוונה, תיכנס לארץ ותקבל את הארץ. לפני שהוא אומר לו שאתה תקבל את הארץ, הוא אומר לו, ראה נתן השם לפניך עלה ורש. מה אמור משה רבנו לראות? כשאומרים לבן אדם, לך תלחם נגד פלוני, או לך תלחם נגד עם מסוים. אז לפני זה אומרים לו, תראה ותלך תלחם. מה צריך לראות? מה העניין לראות? מה משה רבנו אמור לראות פה? רואים את זה, זה הפעם הראשונה. לאחר מכן, שהקדוש ברוך הוא מצווה על משה רבנו להילחם בסיחון ובאוג, הוא אומר לו, ויאמר השם אליי, ראה, אכלו תיתת לפניך את סיחון, אכל רש את ארצו. אומר לו גם, צא למלחמה עם סיחון. לפני זה מה אומר לו? ראה. שוב פעם הוא אומר לו את העניין של הראייה. העניין הזה של הראייה חוזר עוד פעם, בפרשה שנקרא בשבת הקרובה, והתחנן. והתחנן אל השם בעת ההיא. אנחנו יודעים, משה רבנו ביקש 515 תפילות. משה רבנו התפלל לפני הקדוש ברוך הוא. מה הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא? לזכות להיכנס לארץ ישראל. אנחנו יודעים, כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה לא יכול, הגיע הזמן של מלכות יהושע, כי אין מלכות נוגעת ברעותה, לכל מנהיג יש את הזמן שלו, אבל אמר לו משה רבנו, בסדר, אז אני מוכן להיכנס ולא להניג את עם ישראל. הוא אמר לו, אבל נגזר עליך גזרה להיקבר בחוץ לארץ. אמר לו משה רבנו, בסדר, אני צריך להיקבר בחוץ לארץ, תן לי לעבור את הירדן, ואני אלך דלת אמות בארץ ישראל. כל מה שהוא רוצה זה ללכת דלת אמות, דלת אמות זה 2 מטר, אני אעשה סיבוב של 2 מטר בארץ ישראל, ואני חוזר לחוץ לארץ, אני אקבר בחוץ לארץ. הקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. נגזרה גזרה, אתה לא נכנס לארץ. אבל אם נדייק, משה רבנו באמת ביקש 2 דברים, לא דבר אחד. איך זה כתוב בפסוק? הוא אומר לו, אברנה, הכוונה, אעבור את הירדן וכנס לארץ, ואראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, הער הטוב הזה והלבנון. למעשה משה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא 2 דברים, לעבור את הירדן ולהיכנס לארץ ישראל, זה דבר אחד, אבל דבר שני הוא ביקש ממנו, ואראה את הארץ. הקדוש ברוך הוא לא הסכים למשה רבנו שהוא ייכנס לארץ. למה? יש סיבות מאוד עמוקות למה הוא לא הסכים. אבל מה כן הוא הסכים? הוא אמר לו, ויתבר בי השם למענכם ולא שמע אליי, לא הסכים לי. אבל בעניין של הראייה, מה הוא אומר לו? עלי ראש הפסגה, זה אחד הערים שנמצאים מעבר לירדן, מעבר לים המלח, עלי ראש הפסגה, ושא עיניך ימה וצפונה ותימנה ומזרחה, וראה בעיניך. את הבקשה השנייה, הקדוש ברוך הוא כן קיבל. רק משה רבנו יכל לראות, כן, את הבקשה לראות את ארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא הסכים, אמר לו, תעלה להר מסוים ואתה תראה את כל ארץ ישראל. לעניין הראייה, משה הקדוש ברוך הוא הסכים. העניין הזה שחוזר בפרשות שלנו, עוד מעט נגיע לפרשה שנקראת ראה, ראה אנוכי נותן לפניכם. אנחנו רואים שהתורה בספר דברים חוזרת הרבה פעמים על העניין של הראייה. ובאמת, זה לא רק בספר דברים, כל התורה שלנו חוזרת על העניין של הראייה. יש לנו מצווה, שאנחנו אומרים את זה בקריאת שמע פעמיים ביום, ואם אומרים גם קריאת שמע על המיטה וגם קורבנות 4 פעמים ביום. מה כתוב? מה אנחנו אומרים בפרשת ציצית? ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. יש איזו מצווה גם כן שקשורה לראייה. למעשה, יש יסוד מאוד עמוק בעניין של הראייה, שכמעט כל התורה, כל העבודה שלנו קשורה לדבר הזה. איפה זה מתחיל? איפה אנחנו מוצאים פעם ראשונה את הנושא הזה שנקרא את הנושא של העיניים? למעשה, מיד בתחילת סיפור הבריאה. הקדוש ברוך הוא ביום שישי לבריאת העולם, הוא ברא את אדם וחווה כידוע,
וחווה הלכה לטייל, האדם אמר לה, תשמעי, אם את רוצה לטייל פה, את צריכה לשמור על עצמך, זה לא פשוט, את הולכת לטייל בגן עדן, לא יודע, מי יודע את מי תפגשי פה בגן עדן. אז היא קצת, כדרך אנשים, קצת הייתה קלה דעת, היא רצתה לראות דברים יפים. פגש אותה הנחש בדרך. הנחש התחיל לדבר איתה. מה הנחש אמר לה? תגידי, מה עם עץ הדעת? מה, שמעתי שאתם, אסור לכם לאכול מעץ הדעת. היא אמרה, כן, הקדוש ברוך הוא אסר לנו. הנחש עכשיו בא להסביר לחווה, למה הקדוש ברוך הוא אסר? מה הוא אומר לה? כי יודע אלוקים, כי ביום אוכלכם ממנו, ונפקחו עיניכם, ותהיו כאלוקים יודעי טוב ורע. שימו לב, מה טוען הנחש? הנחש באמת אמר לשון הרע ושיקר אותה, בכל מיני בחינות. אבל בנקודה הזאת, אומר, מה הדבר הראשון שהנחש אומר לחווה? אם תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, ונפקחו עיניכם. בנקודה הזאת, הספציפית הזאת, הוא שיקר אותה או לא שיקר איתה? מיד כתוב אחרי זה, שאדם וחווה אכלו, מה קרה להם? ויפקחו עיניהם, ויראו כי ירומים המה. לא, אנחנו רואים שעניין הראייה חוזר כבר, מתחיל כבר בשעה אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם וחווה. כבר מתחיל הסיפור הזה של העניין של הראייה. חוזר לנו פה, מגיע למשה רבנו, התורה, החמישה חומשי תורה, שזה הכל תורת השם. אחר כך זה נבואות, דברי חכמים, אבל חמישה חומשי תורה, זה הכל נבואות של הקדוש ברוך הוא. איך מסיים את התורה? בהתחלה היא מתחילה, הפסוק הראשון, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, וכו'. מה הפסוק האחרון? לכל היד החזקה, והמורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל. שוב אנחנו רואים, התורה מסיימת בעניין של העיניים. אנחנו יכולים למצוא עוד הרבה הרבה מאוד דוגמאות, שאנחנו רואים שהעניין של הראייה חוזר, שהעניין של העניין חוזר, ופה בפרשה שלנו, של השבת הקרובה, פרשת ויתחנן, רואים שמשה רבנו יש לו שני רצונות מאוד מאוד חזקים. אחד זה להיכנס לארץ, אחד זה לראות את הארץ. להיכנס, הקדוש ברוך הוא לא הסכים, לראות הקדוש ברוך הוא הסכים. קצת צריך להבין מה זה העניין הזה של הראייה, שבהמשך אנחנו נראה שהוא חוזר הרבה מאוד, ובפרט, ספר, פרשת דברים ופרשת ויתחנן תמיד יוצאים בחודש אב. תמיד זה, הזמן שלהם זה חודש אב. אומר רבנו ארי הקדוש, כל חודש בשנה יש לו תיקון מיוחד, כנגד האיברים של האדם. חודש תמוז זה תיקון עין ימין. חודש אב זה תיקון עין שמאל. על זה שגם בחודש תמוז וגם בחודש אב הרבה צרות היה בהיסטוריה לעם ישראל, אז זה אומר ירמיהו הנביא, איני ירדה דימה. מה זה איני ירדה דימה? איני של חודש תמוז, איני של חודש אב, ירדה דימה בחודש אב. אנחנו רואים עוד דוגמה שכל העניין של העיניים חוזר. צריך קצת להבין, כי למעשה זה מיסודות התורה, ומהיסודות של כל תיקון העולם. מה העניין הזה של העיניים? אדם וחווה, מתחיל העניין מאדם וחווה. קדוש ברוך הוא, הנחש אומר לחווה, ביום אוכלכם ממנו ונפקחו עיניכם. ובאמת מיד כתוב, ויפקחו עיניהם. האם קודם לכן, לפני שחווה אכלה מעץ הדעת טוב ורע, אדם וחווה לא ראו? כתוב, חז"ל אומרים במפורש, אדם ראה מסוף העולם ועד קצהו. אז איזה פקיחת עיניים צריך להיות אם הוא ראה מסוף העולם ועד קצהו? מה עוד צריך להצטרף לאדם וחווה, אם עוד לפני שהם אכלו מעץ הדעת טוב ורע, הוא מסוף העולם ועד קצהו. אלא יש פה יסוד מאוד מאוד עמוק. כתוב בספרי המקובלים שכוח הראייה בעין זה אחד מכוחות הנשמה. מדוע? תשימו לב כמה מחשבות, חוויות, הרגשות אנחנו חווים, מרגישים וחושבים כתוצאה מהדברים שאנחנו רואים. זאת אומרת שבעצם העין היא מוסרת, היא מעבירה הרבה מאוד אינפורמציה לנשמה הפנימית שבתוכנו. לכן אדם רואה דברים ולפי הראייה שלו ככה הוא פועל ומרגיש וחושב. או כתוב בספרי המקובלים שמתחילת בריאת העולם, עוד לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם וחווה, הקדוש ברוך הוא ברא שתי כוחות של ראייה. יש ראייה שנקראת ראייה עליונה, ויש כוח של ראייה שנקרא ראייה תחתונה. הראייה העליונה זה לראות את כל המציאות, כמו הראייה התחתונה.
זה לראות. הראייה התחתונה, נתחיל מהראייה התחתונה, מלמטה למעלה. הראייה התחתונה, זה מה שאנחנו היום רואים. זה נקרא הראייה שאנחנו היום רואים. רואים, יוצאים החוצה, רואים מכוניות, מתפעלים, אם זה מכונית יפה, מתפעלים ממנה, נוסעים להרים, מתפעלים מהנוף. כל מה שאנחנו היום רואים, זה נקרא הראייה התחתונה. מהי הראייה העליונה? הראייה העליונה, שלמעשה איבדנו אותה, אבל לעתיד לבוא, אנחנו נקבל אותה בחזרה. הראייה העליונה היא כמו הראייה התחתונה. זה לראות את המציאות, אבל עם תוספת. מה התוספת? התוספת היא שרואים את הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות. רואים, איפה שאדם מסתכל, הוא יראה את הקדוש ברוך הוא. לכן, ראינו באחד הספרים שכתוב, שבאלף השביעית לא נצטרך ללמוד הלכות שבת. למה לא יש שבת? יש שבת, אבל לא צריך ללמוד הלכות שבת. למה לא? אדם יבוא, כתוב בגמרא בירושלמי, אדם יבוא לקטוף תאנה מהעץ. אסור לקטוף, בשבת אסור לקטוף תאנה מהעץ. זה נקרא תולש, זה מלאכה שאסורה לעשות בשבת. לא צריך ללמוד את ההלכה הזאת. באלף השביעית לא צריך. עכשיו כן, באלף השביעית לא. למה? אדם יבוא לקטוף תאנה מהעץ, מיד הוא יראה אור רוחני מעל התאנה, התאנה תגיד, לא, לא תגיד, יהיה כתוב מעליה, אסור לקטוף אותי בשבת. אדם ידע. למה? כי הבריאה, כל הבריאה בעצמה, היא תהיה בעצם גילוי של הקדוש ברוך הוא. אנחנו נראה עין בעין. לכן כתוב שאנחנו נזכה, בהמשך נדבר על זה, עתיד להיות ריקוד. ריקוד, כתוב, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול הצדיקים, זה כל נשבעמך צדיקים כולם, וכולם ירקדו במעגל, והקדוש ברוך הוא יהיה באמצע, וכולם יביטו בקדוש ברוך הוא ויגידו, זה השם קיווינו לו. כולם יראו את הקדוש ברוך הוא עין בעין. היום אנחנו יכולים להבין את זה? מה זה נקרא לראות הקדוש ברוך הוא עין בעין? אנחנו לא יכולים להבין את זה. מדוע אנחנו לא יכולים להבין את זה? כי איבדנו את הראייה, את הראייה העליונה. איבדנו את היכולת לראות את הקדוש ברוך הוא בכל הבריאה. מתי זה כן היה? זה היה בהיסטוריה של עם ישראל, לאנשים פרטיים זה ודאי היה. למי? לנביאים. ישעיהו הנביא אומר, וירא את השם, יושב על כיסא מלכותו. ישעיהו הנביא ראה את הקדוש ברוך הוא. יחזקאל הנביא ראה את הקדוש ברוך הוא. הנביאים ראו את הקדוש ברוך הוא. משה רבנו אומר, תמונת השם הביט. הוא ראה, מה זה תמונת השם? ראה גילוי של הקדוש ברוך הוא. יתר על כן, כתוב בגמרא במסכת ברכות, שהיה כהן גדול, אחד מהכהנים הגדולים, הגדולים ביותר, רבי ישמעאל בן אלישע, ואומר, יש על זה שיר ידוע, תניה, פעם, זה התניה, זה דברי גמרא, השיר חובר הלשון של הגמרא, פעם אחת נכנסתי לקודש הקודשים, וראיתי את הקטריקל כאשם צבקות יושב על כיסא רם וניסה. מי זה הקטריקל כאשם צבקות? מישהו מכיר אותו? אנחנו לא מכירים אותו. מה זה? מי זה? אולי זה מלאך? זה שאלה ששואלים, אחד ממפרשי הגמרא, התוספות שואלים, מי זה הקטריקל כאשם צבקות? אומרים התוספות, זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. רבי ישמעאל בן אלישע, כהן הגדול, שהוא מעשרת הרוגי מלכות, שבתשעה באב אמרנו קינה, על עשרת הרוגי מלכות, הוא ראה את הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא רם וניסה. שאל אותו, הסתכל עליו באימה ופחד, אז כתוב שהקטריקל כאשם צבקות, שזה הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, אמר לו, פנה אליו, רבי ישמעאל ניבל, הוא לא רצה לדבר, אז הקדוש ברוך הוא פנה אליו, מה הוא אמר לו הקדוש ברוך הוא? תברך אותי. שמעתם פעם כזה דבר? הקדוש ברוך הוא בקש צדיק, רבי ישמעאל צדיק גדול, אבל הקדוש ברוך הוא צריך ברכות, להסתבר, לפי הגמרא כתוב שהקדוש ברוך הוא ביקש ברכה מרבי ישמעאל. אז רבי ישמעאל אמר לו, יהי רצון מלפניך שיגולו רחמך על מידותיך ותיכנס עם בניך במידת הרחמים. מה הוא ביקש? רגע, אבל זה לא מובן. זה לא מובן. הקדוש ברוך הוא ביקש ברכה. את מי הוא ברך רבי ישמעאל? מה הוא אמר לו? יהי רצון שתרחם על עם ישראל. אז הוא ברך את עם ישראל, הוא לא ברך את הקדוש ברוך הוא. אז מיד כתוב שמה שהקדוש ברוך הוא עינן לו בראשו, שהוא הסכים. זה הברכה שרציתי. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, ברכני, תברך אותי. ורבי ישמעאל ברך את עם ישראל. אבל מכאן רואים מה שהזוהר הקדוש אומר. קודש בריחו וישראל חדו. אז אם אתה מברך את ישראל, זה כאילו שאתה מברך את הקדוש ברוך הוא. זה הפירוש של הגמרא. זה רואים את זה במפורש בגמרא. שרבי ישמעאל ברך. בעצם מתפלל על עם ישראל. אז רבי ישמעאל זכה לראייה. זה יחידים, הנביאים, בעלי רוח הקודש,
היחידים. אבל היה מצב שכל עם ישראל גם כן זכו לזה. פעם אחת בהיסטוריה, כל עם ישראל ראו את זה. מתי הם ראו את זה? במתן תורה. כתוב בפסוק, וכל העם רואים את הקולות. מישהו פעם ראה קול? קולות שומעים, קולות לא רואים. אבל זה כתוב בפסוק, בפרשת יתרו, פרשת מתן תורה. וכל העם רואים את הקולות. ראו את מה שאף פעם אין להן רשות לראות. ראו את הקדוש ברוך הוא, את כל הפמליה של מעלה, ראו דברים עליונים מאוד. אז, בזכות מתן תורה, אז עם ישראל כולם זכו לרגע אחד של ראייה עליונה, לראייה עליונה. אז הראייה העליונה זה גם לראות את המציאות. זה גם רואים את מה שאנחנו רואים בראייה התחתונה. אבל רואים את כל ההנהגה והמלכות של הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר. ברגע, בשעה שנזכה לראייה העליונה, אין אפשרות ליצר הרע, עכשיו, זה ביטול היצר הרע, זה השחיטה של היצר הרע. הראייה העליונה זה השחיטה של היצר הרע. מדוע? כי אם האדם יבוא לקטוף תאנה בשבת, מאוד הוא, יש לו עכשיו חשק גדול מאוד לאכול את התאנה הזאת, ויש לו תאווה גדולה מאוד. אבל אם מעל זה כתוב, אסור לקטוף אותי בשבת, באותיות של אור, מהירים מעל התאנה, מי יעבור עבירה כזאת? על כל עבירה יהיה כתוב אסור. מי יכול לעשות עבירות? אף אחד לא יכול לעשות עבירות. זה, אנחנו יכולים לעשות עבירות כי אנחנו לא רואים את הקרוזים האלה. אבל אם היינו רואים את הקרוזים האלה, כמו שרואים בראייה העליונה, לא היינו עושים עבירות. לכן, שבשמע שיבוא משיח צדקנו, ותתחיל הגאולה, תתחיל הגאולה, למה אמרנו תתחיל? מכיוון שזה ייקח הרבה שנים. הגאולה זה לא דבר אחד, זה שלבים. זה ייקח כמה מאות שנים, כל העניין של הגאולה. לאט לאט, כל פעם נעלה במדרגה. אבל הדבר, מהדברים הראשונים שעם ישראל יחזור אלינו, זה סוד הראייה העליונה. וזה מה שהנחש אמר לחווה. מה הוא אמר? מה הנחש אמר לחווה? כי ביום אוכלכם ממנו, ייפקחו עיניכם, והייתם כאלוקים ידי טוב ורע, ייפקחו עיניכם למה? למה ייפקחו עיניכם? הם היה להם, הם נבראו עם ראייה עליונה. אז למה יש פתיחת עיניים? אם יש להם את הראייה העליונה, מה ייפקחו עיניכם? נחש אמר לה, ייפקחו עיניכם גם לראות את הראייה התחתונה. תרדו לראייה התחתונה. וכמו שכתוב, ונפקחו עיניהם. אז פה שאלה גדולה ששואלים, הרי אדם וחווה היו חכמים גדולים מאוד, שלא היה אף אדם חכם כמותם. כך אומר הזוהר הקדוש. אדם ידע, השיג יותר ממשה רבנו. עד כדי כך הייתה השגתו של אדם וחווה. אז למה הוא עשה את כל זה? מדוע? בשביל מה הוא נכנס לכל הבעיה הזאת? ואם הוא ראה את כל הדורות מסוף העולם ועד קצהו, אז הוא גם ראה שהולכים פה להיות, הוא ראה שהולך להיות איזה בלגן גדול. יש פה אפשרות של בלגן גדול. למה כל זה? זה שאלה גדולה מאוד. השאלה הזאת זה שאלה גדולה מאוד, זה שיחה שלמה בפני עצמה. אבל יש כמה תשובות לדבר. אחד התשובות, שהאדם ראה שעל ידי שהוא יאכל מעץ הדעתו ורע, היכול להיות, הוא לא היה בטוח ב-100%, אבל הוא ידע שיש אפשרות שהוא וכל הנשמות הולכים לרדת 6,000 שנה לירידות ולגלויות ולצרות מאוד מאוד גדולות. והוא בחר שככה זה יהיה. הוא רצה שזה יהיה ככה. יש שיטה כזאת שמסבירה שהוא רצה את זה. לכאורה, עכשיו טוב לך, אתה בגן עדן. בגן עדן זה מאוד טוב. מי שבעזרת השם בקרוב נהיה, כל עם ישראל כבר יהיו בגן עדן, המשיח יעלה אותנו לגן עדן, את כולנו, אז זה מאוד מאוד טוב שם. למה אתה צריך את כל הבלגן הזה? ושמה אתה צריך עכשיו? גלויות, מלחמות, תאוות, מידות, וכל המלחמה הזאת. היה נקודה, היא הייתה נקודה, אצל אדם הראשון לשם שמיים. הייתה לו נקודה לשם שמיים. מה הנקודה? הקדוש ברוך הוא אמר לך, אל תאכל. אז מה לשם שמיים? הנקודה לשם שמיים הייתה, אצל אדם הראשון זה, שהוא אמר, הקדוש ברוך הוא נתן לי בריאה מופלאה ביותר. והוא ראה מה שאנחנו לא רואים, מה שאנחנו נראה לעתיד לבוא. הוא ראה את כל זה. הוא ראה את כל הטוב שהקדוש ברוך הוא העניק לו. שאל את עצמו האדם הראשון, איך אני יכול להחזיר לקדוש ברוך הוא על כל הטוב שהוא נתן לי? מה אני אתן לו? ואני יכול לתת לו משהו? אני לא יכול לתת לו שום דבר. אבל הוא ראה שאם יהיה מציאות של ירידה רוחנית ומלחמות רוחניות מאוד גדולות, ואז בתוך ההסתרה הגדולה שאנחנו נמצאים כבר 5,776 שנים, הוא ראה שיש אפשרות לעשות מסירות נפש
של התחזקות באמונה במצבים של ההסתרה הכי גדולה. יש שיטה שמסבירה שהאדם הראשון בחר את כל הירידה הזאת כדי להוכיח לקדוש ברוך הוא נאמנות ומסירות נפש בכל ההסתרה הזאת שעוברת עלינו. זה דבר אחד, הסבר אחד. אבל עניין חטא אדם הראשון הוא מאוד מאוד עמוק, ובעזרת השם ביתו בזמנו קצת נלמד את זה. נשכחו עיניהם לראייה התחתונה, איבדו את הראייה העליונה. ברגע שמאבדים את הראייה העליונה, נופלים בעצם לכל ההסתרות של העולם הזה. פתאום נדמה שיש מציאויות אחרות, כוחות אחרים לגמרי בבריאה. פה נכנס, כשיש רק את הראייה התחתונה, מה שכולנו, או על כל פנים רובה דרובה ודאי נמצאים בזה, אולי חוץ לצדיקים יחידים, שברגע שנמצאים בתוך הראייה התחתונה, פה מתחיל גם כל המושג שנקרא עבודה זרה. כי מה זה עבודה זרה? עבודה זרה זה מציאות שבאה ואומרת, אני מציאות נפרדת מהקדוש ברוך הוא. אני יכולה להשפיע, אני יכולה לתת לך תענוגים, אני יכולה להפחיד אותך. למעשה, לא ממש בדין של עבודה זרה, אבל בעניין של עבודה זרה, כולנו נכשלים בבחינה הזאת. באיזה בחינה? האם אנחנו, שהקדוש ברוך הוא לא יעמיד אותנו בניסיון, אבל אם אנחנו נלך בשתיים בלילה, באיזו סמטה חשוכה, ואנחנו נראה שתי דוברמנים בגובה של מטר, רצים לקראתנו, נראים קצת עצבנים. ככה, הם נובחים קצת, הם נראים עצבנים. באותו רגע, מה, אנחנו נראה את הקדוש ברוך הוא, עד בעיד? מי שאמר לי, אפילו קריאת שמעה אני לא אספיק להגיד, מרוב פחד. אני משותק לגמרי. אמרתי לו, כנראה שזה רוב, לרובנו ככולנו כנראה זה מה שיקרה. הדבר הזה. אבל הצדיקים שרואים את הקדוש ברוך הוא, אז מה הם רואים? הם רואים שם הוויה, הם רואים את הקדוש ברוך הוא מעל הכלבים. אז אין מציאות לכלבים נפרדת. זה בראייה העליונה. בראייה התחתונה רואים כלבים. ובאמת, בשעה שרואים את הראייה העליונה, גם הכלבים מתבטלים לאותו צדיק שרואה את הראייה העליונה. זה כתוב, ונתתי את מוראכם על כל חיית השדה. לאותו צדיק שיש לו את הראייה העליונה, החיה מפחדת ממנו. מאיפה היא יודעת? היא רואה אור עליו שהיא מפחדת. הראייה העליונה ממשיכה אור על האדם. מפחד, לכן היו צדיקים, שכתוב הרבה סיפורים, שהחיות היו מפחדים מהם. אז למעשה, בשתי בחינות, יש כוח ליצר הרע להכשיל אותנו בגלל שאנחנו בראייה התחתונה. בשתי בחינות. בא היצר הרע אל כולנו ואומר לנו, תשמעו, יש לי תענוגים לתת לכם. אני יכול לענג אתכם. למשל, הוא מתחיל לספר לנו כזה סיפור. יש לו הרבה סיפורים. יש לו סרטים, הוא גם סופר, הוא גם במאי, הוא גם צייר. הוא אומן רב גוונים, והכי טוב בעולם, שהוא מצייר לנו את זה. והוא מתחיל להגיד לנו, אתה יודע, אם, תאר לך עכשיו, אם היה לך בבית מזוודה עם $500,000, שטרות חדשים, כדי שיהיה רוחניות מיוחדת עליהם, ישר הם באו ממפעל הייצור. אף יד לא נגע בהם. איזו רוחניות מיוחדת יש להם, שלא מישהו ישא אותם אפילו יד. ותראה, יהיה לך $500,000 בבית, זה חוץ מאשר בבנק, עוד $500,000 עובר בשב. אבל בבית שיהיה לך לדברים היומיומיים שאתה צריך. אולי אתה רוצה עכשיו לקנות מכונית חדשה וכן הלאה. אם אדם, לא נגיד לאף אחד מה הוא ירגיש. כל אחד שעשה 5 דקות חשבון נפש, אחר כך, מה הוא היה מרגיש אם היה לו את זה בבית? הוא היה מרגיש אורות. היה מרגיש שהוא נמצא בעולם האצילות, אם זה היה לאדם את זה בבית. זה תענוג שהיצר הרע נותן לאדם. ואפשר מכאן להבין לעוד דברים. יש למשל, אנחנו אומרים את זה בלשון משל, וכדי, בשביל עדינות הלשון. אבל יש עוגות קצפת שאנשים ממש עומדים מול העוגות קצפת ומרגישים ביטול המציאות, ביטול היש. דבוקים בעוגת קצפת, כאילו איזו מציאות נפרדת. מה זה? מה זה הדבר הזה? הדבר הזה זה כוח היצר הרע, שבא ואומר לאדם, הוא בא ואומר לאדם, יש לי תענוגים לתת לך. אז אבל היצר הזה מטבע עם שני צדדים. צד אחד הוא אומר, יש לי תענוגים לתת לך. ברגע שאנחנו מתפתים לתענוגים שלו,
אז הוא גם מראה לנו את הצד השני של המטבע. מה זה הצד השני של המטבע? תיזהר ממנו, אני יכול להזיק לך, אני יכול להרוג אותך, אני יכול להשמיד אותך. זאת אומרת, צד אחד הוא אומר לנו, אני יכול לתת לך תענוגים. אם שמענו בקולו בדבר הזה, מיד אחרי זה הוא מתחיל להפחיד אותנו. זה השתי הבחינות. אז יושב איזה מחבל ערבי, שרמת המשכל שלו בארץ, לא היו מקבלים אותו לבתי ספר לאוטיסטים, דש לא היו מקבלים. אם הם היו נולדים בארץ, שוב בית ספר לאוטיסטים לא היו מקבל את דש. הפרימיטיבים הכי גדולים בעולם, יושבים ומדברים ומפחידים, מפחידים את העולם. מה, איך, מאיפה הם מפחידים? אומר רבנו, זה הפירוד, זה הראייה התחתונה. זה פירוד מהקדוש ברוך הוא. ברגע שעשו פירוד מהקדוש ברוך הוא, נותנים מציאות לדברים נפרדים בעולם הזה. והדברים הנפרדים בעולם הזה, או שהם באים ומפתים אותנו, או שהם באים ומפחידים אותנו. זה נקרא הירידה לראייה התחתונה. צדיקים שזוכים לראייה העליונה ורואים בכל דבר ובדבר את הקדוש ברוך הוא, הם לא מתפתים אחרי פיתוי העולם הזה, והם גם לא מפחדים, כי זה תלוי זה בזה. לכן כתוב בזוהר הקדוש בפרשת קדושים, כתוב בזוהר אומר בלשון הזאת, שפעם אחת רבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו הלכו בעיר וראו נשים יפות. רבי שמעון רצה לעורר אותם, הם היו בחורים צעירים, צריך ללמד בחורים, לשמור את העיניים. מה הוא אמר להם, רבי שמעון בר יוחאי? מה היינו מצפים שהוא יגיד להם? תזכרו, יש מצווה בתורה ולא תטורו, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אבל הוא לא אמר להם את זה. הוא אמר להם, ואל תפנו אל האלילים. זה בכלל מצווה, איסור של עבודה זרה. למה הוא אמר להם איסור של עבודה זרה? למה הוא לא אמר להם בעצם את הציווי? ולא תטורו. כי הרבי שמעון בר יוחאי אמר להם את הפנימיות של הדבר. אמר להם, אם אתם נמשכים אחרי הפיתויים האלה, אתם בעצם מפרידים את המציאות מהקדוש ברוך הוא. מדוע? היצר רע ייתן לכם הרגשה כזאת בלב, אם אתם מתפתים אחריו, ייתן לכם הרגשה בלב, אני מציאות נפרדת. אני מציאות, עכשיו תבחר. יש לך אפשרות לבחור את הקדוש ברוך הוא, יש לך אפשרות לבחור בי. בוא תראה איפה כדאי לך, במי כדאי לך לבחור. זה כל הניסיונות שלנו בעולם הזה, שהוא בא ומפתה אותנו. ברגע שהוא מפתה אותנו, כמו שאמרנו, אחרי זה הוא גם מפחיד אותנו. זה כלל גדול מאוד. הוא לא כל כך אוהב אותנו, שלא נחשוב שהיצר הרע אוהב אותנו. הוא מפתה אותנו כדי להניש אותנו, אגב כדי להרוג אותנו וכן הלאה. אז וכל זה נקרא הראייה התחתונה. מה העבודה שלנו? מה עבודתנו בעולם? לאט לאט לעלות מהראייה התחתונה, לזכות לעלות אל הראייה העליונה. כל עבודתנו בעולם הזה זה לעלות לראייה העליונה. מה זה הראייה העליונה? רבנו אומר בתורה סמכי בליקוטי מוהר"ן, שהראייה העליונה זה דעת, זה ידיעה. וידעת היום והשיבות אל לבבך כי השם האלוקים. כל התחזקות שלנו באמונה, כשאנחנו מאירים את זה לתוך הלב שלנו, על ידי זה אנחנו זוכים עוד קצת להאיר בתוכנו את הראייה העליונה. ולאט לאט מתחילים לראות את הקדוש ברוך הוא. מהם הדרכים, העצות, איך אנחנו זוכים לעלות לראייה העליונה? באיזה אופן אנחנו זוכים לעלות לראייה העליונה? דבר ראשון, יש לנו מצווה שהיא נקראת המצווה היסודית של כל שורש האמונה של עם ישראל. מה זה המצווה הזאת? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כל פעם שאנחנו אומרים שמע ישראל, על ידי זה צריך לדעת, זה באמת יסוד מאוד חשוב, לכן צריך להשתדל להגיד את זה בזמן, בבוקר, יש כתוב בלוחות את הזמן, היום זה בערך 9:20, ומהערב מצאת הכוכבים, עד חצות לילה, מי שלא הספיק, עד עלות השחר, זה צריך לראות את זה, יש בוקר וערב, פעמיים ביום, הקריאת שמה, ברגע שאדם אומר קריאת שמה, והוא מכוון בקריאת שמה, לאט לאט הוא זוכה לעלות מהראייה התחתונה לראייה העליונה. זה הסגולה, הרוחניות של קריאת שמה, זה לעלות מהראייה התחתונה לראייה העליונה. עצם העובדה שאדם מקפיד על זה, לאט לאט הוא יענה. בוא נתבונן בעצם, מה זה קריאת שמה? מה אנחנו אומרים בעצם בקריאת שמה? כי ידוע שגם זה כתוב בגמרא, בהלכה, מאוד חשוב לכוון בקריאת שמה. מה אנחנו אומרים בקריאת שמה? שמה ישראל. שמה ישראל,
ואנחנו צריכים גם להבין, אם כוח המצווה של קריאת שמע זה לעלות מהראייה התחתונה לראייה העליונה, שימו לב איך אנחנו מתחילים אותה. בשמיעה, לא בראייה. שמע ישראל. צריך להבין למה. שמע ישראל, אנחנו קוראים לכל הנשמות, גם לעצמנו, להתבונן, להאזין, להקשיב. השם אלוקנו. מה זה השם אלוקנו? הוא בא לכוחות כולם. מה הכוונה הוא בא לכוחות כולם? כשאנחנו אומרים, השם אלוקנו בקריאת שמע, ואנחנו אומרים, הוא בא לכוחות כולם, כוונתנו להגיד שאין שום תנועה, שום מציאות, שום פעולה בבריאה כולה, שזה לא הקדוש ברוך הוא. השם אלוקנו, אנחנו בעצם כוונתנו, צריך לדעת את זה, שאנחנו אומרים, הוא בא לכוחות כולם, הכוונה, כל תנועה ותנועה, עלה נפל, רוח שערה, אוריקן, מטוס נפל, כל מה שקרה, השם אלוקנו. הוא בא לכוחות כולם, כל פעולות הבריאה, מהקטן ביותר עד הגדול ביותר, זה הקדוש ברוך הוא. אז אמרנו, בעצם, המלכנו אותו, כוונה, גילינו, בשם אלוקנו, גילינו שהוא בעצם שולט על כל העולם כולו, ופועל את כל העולם כולו. אחרי זה מה אנחנו אומרים? השם אחד. פה מתעוררת שאלה. אם בהשם אלוקנו אמרנו שכל פעולת הבריאה, וכל תנועת הבריאה, וכל כוחות הבריאה זה הקדוש ברוך הוא, מה יש לנו עוד להוסיף ולהגיד? השם אחד. אמרנו שהכל זה הוא. אז מה זה עוד, בשביל מה להגיד? השם אחד. מה יש להוסיף בזה שהשם אחד? אם אומרים, אין שום מציאות, שום כוח, שום דבר חוץ מהקדוש ברוך הוא. אמרנו הכל. הקדוש ברוך הוא מולך על הכל. שמה צריך להגיד? השם אחד. תגיד, שמה ישראל, השם אלוקנו. זהו, מספיק, לכאורה. אז מה אנחנו מוסיפים בשם אחד? השם אחד, באמת אנחנו מוסיפים דבר שלמות האמונה. השם אלוקנו זה התחלת האמונה, השם אחד זה שלמות האמונה. נסביר, למה? כשאנחנו אומרים בשם אלוקנו, בכל הבריאה כולה, כל פעולה בבריאה זה רק הקדוש ברוך הוא, יפה מאוד, המלכנו את הקדוש ברוך הוא. אבל עכשיו בוא נשאל שאלה. מכל הדברים שהוא עושה, תגיד לי, כמה דברים הוא עושה לטובה, כמה דברים הוא עושה לא כל כך לטובה. אולי קצת לרע. כמה דברים. באמת, אם היינו אומרים מתוך הלב, לא מתוך השכל, מתוך הלב, היינו אומרים 80% לטובה, אבל יש פה איזה קצת פספוס, פיקשו של כמה, של 20%. מה זאת אומרת? מה? מה לא טוב? נראה את האמת, עוד $3,000 כל חודש, זה היה, הייתי אומר, שהכל לטובה. חסר לי $3,000 כל חודש. מה, אתה לא רואה? כל חודש אני מסתבך עם הכספים, בקושי מסתדר עם כל מה שקורה. לא היה יותר טוב אם היה עוד $3,000 כל חודש. אז זאת אומרת, לא הכל לטובה. הרוב זה לטובה. בוודאי שהרוב זה לטובה. אבל לא הכל לטובה. היינו יכולים ככה להגיד, בלב אנחנו גם אומרים את זה. בלב שלנו אנחנו אומרים שיש כמה דברים שאפשר לסדר, לשפר. יש כזה דבר, זה נקרא משפרים את המערכת. עושים עכשיו איזה מקצה שיפורים. בדת ביקורת מתקנים את מה שצריך תיקון. זה נקרא, מה שאמרנו עכשיו, זה נקרא פגם האמונה. מדוע? כי באמת לעמיתה, הכל לטובה, בלי שום שיעור, אפילו לא כחוט השערה. כשאנחנו אומרים השם אלוקנו, אנחנו אומרים שהוא פועל את כל הפעולות. השם אחד, אנחנו אומרים, כל מה שהוא עושה זה תכלית אחת, רק לטובה. לכן חשוב מאוד להוסיף את המילים השם אחד, שכל מעשה, כל מעשיו של הקדוש ברוך הוא זה הכל לטובה. כמו שהיה אומר נחום איש גמזו, מה הוא אומר? גמזו לטובה. תלמידו, מי זה היה תלמידו של נחום איש גמזו? רבי עקיבא, קיבל את זה מרבו. מה הוא היה אומר? כל מן דעביד רחמנא לטב עביד. אז הקריאת שמע למעשה מורכבת משתי דרגות באמונה. וזה כל עבודתנו באמונה. דבר אחד זה לדעת שהשם עושה את הכל. דבר שני לדעת שהכל גם לטובה. כשהאדם יכול להגיד, שמע, הכל השם עושה, אבל אני אגיד לך את האמת, יש פה כמה פספוסים. לא הרבה, אבל קצת כמה פספוסים. אז זה, את כמה פספוסים האלה, אנחנו צריכים לתקן את זה בתוכנו. לתקן בתוכנו הכוונה, לזכות לחיות בשלמות הלב, בשלמות הרגשת הלב, גם זה לטובה. ואיפה התחיל כל הסיפור הזה? איפה זה התחיל? הכל מתחיל מההתחלה. הכל הולך אחרי ההתחלה. בא, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אכלת מעץ הדעת אשר ציוויתיך, לא תאכל ממנו? מה הוא אומר לו? שימו לב, התלונה הראשונה בבריאה, האישה אשר נתת עמדי. אני אגיד לך את האמת, זה לא בעיה שלי.
אתה נתת לי. אני לא יודע, אני אמרתי לה, תשמעי, את יוצאת לי פה לטייל בגן עדן, תשמרי על עצמך, זה לא פשוט, אני לא יכול לשמור עליך כל רגע ורגע. ישר הלכה, דיברה עם הנחש, הביאה לי תפוח, אכלתי, תשמע מה, תראה מה קרה פה. לא הבנתי מה קורה, אני כבר חטאתי. אני אשם? היא אשמה. אבל באמת, גם נגיד לך את האמת, אומר לו אדם לקדוש ברוך הוא. תשמע, זה גם, אל תשכח, שאתה נתת לי כזה דבר. מפה מתחילים כל התלונות. פה מתחילים כל התלונות. אז ודוד המלך תיקן את זה. לכן, העבודה של קריאת שמע, העבודה של קריאת שמע זה לא רק להגיד שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. זה גם התבוננות, זה גם מחשבה. אנחנו אומרים שמע ישראל, מעוררים את עצמנו ואת כולם להקשיב. כשאנחנו חושבים על כל נשמות ישראל שהתעוררו עכשיו להקשיב, נשמות ישראל מתעוררות. זה קורה, קורה פעולה כזאת. אומרים השם אלוקינו, הכוונה שאין שום פעולה ומציאות בבריאה חוץ מהקדוש ברוך הוא. השם אחד, הכל לטובה. הכל בחינה. ואז זוכים לקבל הערה מהראייה העליונה. כי זה הראייה העליונה. שנזכה בשלמות, זה הראייה העליונה. לדעת, לראות ולהשיג איך שהכל זה השם והכל זה לטובה. לכן, מנהג, זה לא חובה מוחלטת, אבל זה מנהג שהוא כבר כמעט חיוב הלכתי. כמעט חיוב הלכתי. כשאנחנו אומרים קריאת שמע, מה אנחנו עושים? שמים את שתי הידיים על העיניים, עוצמים את העיניים. למה אנחנו עוצמים את העיניים? כי כל העניין של קריאת שמע זה לבטל את הראייה התחתונה, לעלות לראייה העליונה. לכן אנחנו שמים את הידיים על העיניים, כדי שברגע זה, בעצם הסגירת עיניים, אנחנו מכסים את העיניים בידיים, כדי לכוון בפעולה הזאת שאנחנו מבטלים כרגע את הראייה התחתונה, ועולים אל הראייה העליונה. ואם הראייה העליונה, כרגע לא מסתכלים על שום דבר. צריך כדי לזכות לבחינה הזאת. אז זה היסוד הראשון, זה שקריאת שמע. זה למעשה היסוד, הדרך לעלות מההתחלה, לעלות מהראייה התחתונה לראייה העליונה. בקריאת שמע עצמה יש עוד דבר אחד. אחרי שאנחנו אומרים את המילה אחד, לא צריך למהר. אם יש זמן, אם ממהרים, ממהרים, אבל אם יש זמן, עוד כמה שניות, הרי העולם הזה הצליח לבלבל אותנו. הרבה פעמים, בפרט בדור שלנו, ודאי שלא הרבה, אבל קצת טיפה התבלבלנו קצת מהעולם הזה. לא הרבה, אבל קצת היינו פה בכל מיני דברים. התפתנו אחריו בכל מיני פיתויים. אומר רבנו אריה הקדוש, עצה מאוד מאוד גדולה, שאחרי שאדם אומר את המילה אחד, יכוון במחשבתו, לשתוק כמה שניות ורק במחשבה, שהוא מוכן למסור את נפשו בארבע מיטות בדין. סקילה, שריפה, הרג וחנק. מה זאת אומרת? קודם כל, שיחשוב בכלליות. אני מוכן למסור את הנפש, אם הקדוש ברוך רוצה, אני מוכן למסור את הנפש. למענו. מוכן לקבל לעצמי מיטה. אומר רבנו ארי, ומי שיכול לעשות ציור בדעתו, אבל זה אם אדם מרגיש לא טוב מזה, שלא יעשה. אבל אם אדם לא מפחד מזה, או לאט לאט להרגיל את עצמו, שאדם אפילו יצייר בדעתו, ידמיין, כאילו מוצאים אותו להורג. עכשיו, מה זה פועל הפעולה הזאת? מכיוון שהראייה התחתונה גורמת לנו לאהוב את העולם הזה, במחשבה שאנחנו מוכנים למסור את הנפש שלנו, זה מנתק אותנו מהעולם הזה. קצת אהבה. הרי אנחנו מאוד מאוהבים בעולם הזה, נכון? אנחנו כל יום אומרים, הרי אני מקשר את עצמי עם כל התאוות של העולם הזה, באהבה, בשמחה, בחדווה, בגילה, ברילה, בדיצה, רצים לתאוות של העולם הזה, למידות הלא טובות. כשאדם מוכן למסור את הנפש ומצייר את זה בדעתו, הוא עושה בזה, רבנו ארי גילה לנו, הוא עושה בזה פעולה מאוד גדולה. מנתק קצת את הנפש שלו מאהבת העולם הזה. עוד קצת ניתוק, עוד קצת ניתוק. וצריך תמיד לזכור, שברגע כשאנחנו זוכים, וזה כל מלחמתנו בעולם הזה, זוכים קצת להתנתק מהעולם הזה, מאהבת העולם הזה, מהראייה של העולם הזה, אנחנו מתחילים לקבל את הראייה העליונה. כשאדם מתחיל לקבל את הראייה העליונה, כל החיים שלו משתנים. למה? פתאום מתחיל לראות דברים אחרים לגמרי. רק זה לא בשלמות, אבל פתאום האדם מתחיל לראות את הקדוש ברוך הוא. דוגמה, שאדם רואה את הקדוש ברוך הוא. יש אנשים שבעבר היו אומרים להם איזה פוגעים בכבודם,
וזה לא פשוט לפגוע, באמת זה לא פשוט לפגוע בכבוד יהודי, אבל היו אומרים להם איזה מילה, והוא רחום יכפר עוון, מה היה קורה לאותו אדם? במקרה הטוב הוא היה יוצא עם חבול רק. זה היה המקרה הטוב. יש אנשים שיורים באנשים. מה, אתה פגעת בכבודי? יורים פה, מה זאת אומרת? אין כזה דבר. אבל אחרי שאדם זוכה קצת לראייה העליונה, פתאום האדם כבר, שיש רגע את רצון, לא תמיד זוכה מזה. אבל לפעמים, פתאום האדם רואה מישהו מבזה אותו, ומעל הראש את זה שמבזה אותו רואה י' כ' ו' כ'. השם מדבר איתי בכלל, זה לא זה. יש, היה איזה בעיה של שלום בית שהייתי שם. אז הבעל אמר לי, תשמע, הוא כזה סוער, הוא גבורות. אמר לי, תשמע, אני רוצה לשאול לך שאלה. הוא אומר, ביום ראשון באתי הביתה, אשתי מסכנה, באמת, כל היום עבר עליה מה שעבר עליה. גם עליי עבר, אבל אני הייתי בחוץ, עוד בעבודה, תנועה. באתי הביתה, זה שישה ילדים בבית. אחד טיפס לה על הקיר, אחד על הספה, אחד עליה, ואחד על המקרר, וזה שספח את הצבע. בבית אחד אדם לא יצא, זה שאנשים שומרות על השפיות דעת, זה סייעתא דשמיא מיוחדת, זה לא פשוט. מי יכול לשמור על שפיות דעת? שילדים קטנים קופצים מכל הצדדים. אז הוא בא הביתה, אומר, אז מעצבים שלה, יציע את הכל עליי. זה דרך העולם ככה, הוציא את הכל עליי. הוא אומר, אני ראיתי את זה, ממש ראיתי מעל הראש שלה, י' כ' ו' כ', במילוי יודין, שם אב, הכל, אורות רוחני בבית. ראיתי אורות רוחני בבית. קדושה, שכינה בתוך הבית. כל כך הבנתי אותה, ריחמתי עליה. הקושייה שלה הייתה, אז היה ביום ראשון. למה ביום שלישי שבאתי הביתה, רק אמרה לי מילה אחת, רק אמרה לי מילה, אומר, רק מילה אחת, והוא רחום יכפר עוון. רציתי לקחת צלחת ולהעיף עליה, לעשות להעיף עליה את זה בכל הכוח. אבל אמרתי, זה לא רוצה עכשיו בעיות עם המשטרה והעצרים וזה, אז לא הרבצתי לה. לא. אומר, תגיד, למה ביום ראשון ראיתי י' כ' ו' כ' שם אב, רחמים, שכינה. ביום שלישי כמעט הרקתי אותה, זה שהיא התחילה רק לדבר איתי. מה בין זה לבין זה? אמרתי לו, ככה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. לפעמים יש סייעתא דשמיא, אז האדם יש לו ראייה עליונה, אז הוא רואה את הקדוש ברוך הוא. הוא רואה, הוא מבין, הנה, זה השגחה של השם, הוא מרגיש את זה בלב, אז הוא לא נופל לתוך הקושי, לתוך הצמצום של העולם הזה. אבל לפעמים אין את הסייעתא דשמיא, ואנחנו רק בראייה התחתונה, וזה באמת פלא. שלשום ראינו עין בעין את הקדוש ברוך הוא, היום לא רואים כלום, שום דבר. אין, לא, זה אי השבה, ויש לי ראיות. שהיא אשמה בדבר הזה, וזה שעכשיו אני לא מרביץ לה, היא צריכה להגיד 1,000 פעם מזמור לתודה. היא לא יודעת איזה סייעתא דשמיא, איזה רחמים. היי, במקרה, קצת הייתי באובל, בראש השנה, שמעתי שלא להרביץ לאישה, אז היא צריכה להגיד תודה לרבי נחמן, כי אני אחרת, באמת, לפי האמת גם צריך לה עכשיו. צריך פה, זה שאני לא יורה בה, היא צריכה להגיד תודה. פתאום, איך זה יכול להיות, המצבים האלה? זה הסייעתא דשמיא. שזוכים לאור של הראייה העליונה, אדם מקבל את הדברים בחיוך, בישוב הדעת, בשמחה פנימית, ממש מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זה, לפעמים מבזים את הבן אדם, יש לו את הראייה העליונה, הוא נזכר תורה ו' בליקוטי מוהר"ן, עיקר התשובה, ישמע בזיונו ידום וישתוק, הוא רואה שמות קדושים, איזה פעולות קורות, זה. 24 שעות אחרי זה, הוא יכול לראות בבן אדם. השורש של הדבר זה, מה שכתוב בספרים, אם הוא קיבל את ההערה של הראייה העליונה או לא קיבל את ההערה של הראייה העליונה. העבודה של הצדיקים, כל העבודה של הצדיקים זה, כל המסירות נפש של התורה והתפילה וההשתדלות לשמור על עצמם בכל דבר, זה הכל כדי לזכות להגיע לסוד הראייה העליונה. אומר בעל התניא, דבר נפלא. קודם אמרנו, קריאת שמע זה סוד העלייה, מהראייה התחתונה לראייה העליונה. אומר בעל התניא, וזה משה רבנו רצה כל ימי חייו לשנות מצווה אחת של התורה. מה הוא רצה לשנות? במקום שיגידו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, הוא רצה להביא את עם ישראל למדרגה שתהיה לעתיד לבוא, ראה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. להביא אותנו למדרגה שנראה את הקדוש ברוך הוא עין בעין. אבל שלעתיד לבוא, יתגלה הפנימיות של התורה, ותמלא הארץ דעה כמים נהיה מכסים, אז נראה את זה עין בעין, כי נזכה שיחזור אלינו הבחינה של הראייה העליונה. זה הנקודה הראשונה, אמרנו, זה קריאת שמע והכוונה של מסירות נפש. כשאדם מוכן למסור את הנפש,
הוא קצת עלה. כל פעם שאומרים, עוד קצת עולים מהריאה התחתונה לריאה העליונה. דבר נוסף, יש בזה יסוד מאוד גדול, וזה ההתחברות עם הצדיקים שזכו לריאה העליונה. על ידי שאנחנו מתחברים עם הצדיקים שזכו לריאה העליונה, הם מעלים אותנו. הם נותנים לנו את העיניים שלהם. איפה זה מובא? כתוב בגמרא שוודאי אחד הצדיקים שזכה לסוד הראייה העליונה, זה היה רבי שמעון בר יוחאי. זכות המסירות נפש והאיסורים שהוא היה במערה, הוא זכה. ורבי שמעון בר יוחאי, אנחנו יודעים, כידוע, הוא גילה את הזוהר הקדוש. מה זה הזוהר הקדוש? הרי רבי שמעון בר יוחאי אמר שהזוהר הקדוש שהוא תחילת גילוי לכלל ישראל של סודות התורה, זה בכוח סודות התורה יצאו מהגלות. מדוע? כי ככל שיותר מתגלים סודות התורה בעולם, על ידי זה עולים מהראייה התחתונה לראייה העליונה. למעשה, הראייה העליונה תלויה מאוד מאוד בגילוי ולימוד סודות התורה. איפה רואים את הדבר הזה? בגמרא, שזה פשט התורה, כאשר חכם רוצה לקרוא לחברו, לשמוע, לדבר איתו דברי תורה. איך נהוג, איך על הלשון המקובלת בגמרא, חכם פונה לחברו, מה אומר לו? תשמע, בוא תשמע, תשמע, בוא תשמע. זה כתוב בגמרא, בזוהר הקדוש לשון אחרת. שחכם רוצה להגיד לחברו, בוא נלמד ביחד תורה, מה אומר לו? תחזי, בוא תראה. למה בגמרא זה תשמע ובזוהר זה תחזי? כי הגמרא זה פשט התורה, זה במדרגת השמיעה. הזוהר שזה פנימיות התורה, זה במדרגת הראייה. הזוהר מתחיל לגלות לנו את סוד הראייה העליונה. כתוב בגמרא, בסיפור של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא הראשון שהתחיל לגלות לנו את זה, הגמרא מספרת שהוא ברח למערה, הגמרא במסכת שבת. אחר כך, לאחר מכן, היה פעם הוא, בפשט של הסיפור, היה שם סיפור בגמרא, בהמשך, אחרי שהוא יצא מהמערה, מובא שם פשט, שרבי שמעון בר יוחאי הקפיד על זקן. היה איזה זקן אחד, הוא הקפיד עליו. אומרת הגמרא, נו, הקפיד עליו, מה הוא עשה? ונתן בו עיניו ועשהו לגל של עצמות. רבי שמעון בר יוחאי, טוב, אתה הצדיק אחד הגדולים בכל הדורות, אתה מקפיד על בן אדם, מה? אתה שורף אותו? מה, אתה מתקן? הורג אותו? איך זה יכול להיות הדבר הזה? אבל מה באמת, מה הפירוש האמיתי של הגמרא? נתן בו את עיניו. מה הוא נתן לו? רבי שמעון בר יוחאי, שיש לו את הראייה העליונה, נתן לו את העיניים שלו, שגם הוא יזכה לראייה העליונה. ואז מה קרה לו? עשהו לגל של עצמות. מה זה גל של עצמות? גילה לו את העצמות האמיתית של הכל. הוא גילה לו את הפנימיות של הכל. רבי שמעון בר יוחאי ברך אותו, נתן בו את עיניו, נתן לאותו זקן את העיניים שלו. אז הוא זכה לעלות לראייה העליונה, בסוד הראייה העליונה הוא רואה את הכל, מתגלה לו כל האמת. האמת תמיד נקראת בלשון הזוהר עצמות. אז עשהו לגל של עצמות. כוונה, גילה לו את העצמות, את הפנימיות של כל דבר ודבר. אז זה העניין שברגע שאנחנו מתחברים ומתקשרים עם הצדיק, על הצדיקים שזכו לראייה העליונה, אנחנו מקבלים מהם, לאט לאט אנחנו מקבלים מהם את העיניים שלהם. אומר רבנו, תורה שכמדומני שהזכרנו את זה שבוע שעבר או לפני שבועיים, תורה סמך זין, בליקוטי מוהר"ן, חלק שני, רבנו אומר שם, ויש צדיק, שהוא היופי והפאר של כל העולם כולו, וכשהם מתקרבים לזה הצדיק, אז רבנו אומר, אזי נפתחים העיניים של העולם. למה נפתחים העיניים של העולם? כי אז מתחילים לקבל מהצדיק האמת, מתחילים לקבל את הראייה העליונה. וזה נקרא פתיחת העיניים. להתחיל לראות יותר את הפנימיות של כל דבר ודבר. הזוהר הקדוש כתוב, בתיקוני הזוהר כתוב, הזוהר שואל שם שאלה. מה הייתה הזכות של דוד המלך שהקדוש ברוך עושה לו כזה נס והרק את גוליית? כך שואל הזוהר הקדוש. עובר הזוהר הקדוש, בזכות הקריאת שמע של דוד המלך. דוד המלך היה מקפיד כל יום להגיד קריאת שמע. ומה, הרי כתוב, ויקח חמישה חלוקי אבן, הוא לקח חמישה מהנחל, לקח חמישה אבנים מהנחל,
שם את זה ברוגטקה שלו, הם הפכו להיות אחד, ירה את זה לגוליית, הרג אותו. כמו שאנחנו יודעים, נכנס לו למצח, נפל, הוריד לו את הראש, דוד המלך. הזוהר הקדוש אומר, כמה אבנים הוא לקח? 5. ומה קרה ל5? נהיו לאחד. בזכות מה? בוא נספור, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם, 5. ובסוף מה אנחנו אומרים? 1. כל ה5 אבנים נהיו לאחד. בזכות שמע ישראל, השם אלוקנו, השם 1. מדוע? אומר, הזוהר הקדוש מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. עכשיו, וזה קשור למה שהתחלנו בעצם. ברגע, ככל שאדם זוכה יותר לראייה העליונה, נופלים אויביו לפניו. מהו הסוד הניצחונות במלחמה של עם ישראל? בסוד הראייה העליונה. אנחנו, כשאנחנו זוכים לראייה העליונה, אנחנו מנצחים במלחמות. אם נפלנו לראייה התחתונה, אנחנו מפסידים את המלחמות. מכיוון שהעבודה שלנו בעולם הזה, זה לעלות לראייה העליונה, וממילא מתבטלים אויבינו לפנינו. לכן ראינו בפרשת דברים, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, כל פעם שצריכים לצאת למלחמה, מה אומר לו? ראה, הנה אנוכי נותן לפניכם את הארץ על עבר אש. ראה, אנוכי נותן לפניכם את הארץ, מה יש לראות? אתה אומר לי להיכנס לארץ ואני אקבל אותה? מה זה ראה? מה יש לי לראות? תגיד לי, עלה, הנה אני נותן לפניכם את הארץ, עלה ורש, כנס לארץ. ראה, הנה אני נותן לפניכם. מה יש לראות? אלא, מה הכוונה של הדבר? הכוונה של הדבר, יש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ראה בסוד הראייה העליונה. הנה אני נותן לפניכם את הארץ, בזכות מה? שעלית בראייה לראייה העליונה. כשאתם עולים לראייה העליונה, אני נותן לפניכם את הארץ. לכן, כתוב בפרשת דברים, ובהמשך החומש, שלפני מלחמה, הקדוש ברוך הוא אומר, ראה. למה ראה? עלה לראייה העליונה, ובזכות זה תנצח. כל הניצחונות זה בזכות הראייה העליונה. אבל אם נופלים רק לראייה התחתונה, מה זה ראייה התחתונה? אם יש לנו F-16 המתקדם, אין עלינו. ויש עוד עכשיו פצצות אטום, כאלה מיוחדות, אפשר לעשות ככה ולעשות ככה, זה אף אחד לא יוכל להתגבר עלינו. תראו, גם F-16, גם פצצות, גם זה. הקדוש ברוך הוא אומר, כן, זה מה שאתם אומרים. טוב, אני אשלח לכם כמה חצי אוטיסטים, חצי פרימיטיביים, יזרקו עליכם כמה אבנים ולא תוכלו לעשות שום דבר. עכשיו באים הערבים האלה שמנת המשכל שלהם, זה כמו שאמרנו קודם, בשום מוסד לאוטיסטים בארץ לא מקבלים אותם, באים, זורקים אבנים ואף אחד לא יכול לעשות שום דבר. חיילים, מתגרים בחיילים, מקללים את החיילים, לא יכול לעשות... אבל מה, קח פצצת אטום, תהרוג אותו. אסור לו אפילו, אם החייל ידבר אליו לא יפה, אז הוא יכול להיכנס לכלא. זה על כזה דבר. כי זה דרך ארץ, מה זה? איפה דרך ארץ של צהל? הצהל חייב להיות בדרך ארץ. איך זה יכול להיות מצב כזה? זה הדבר הכי מגוחך שבעולם. למה? כי זה הנהגה של הקדוש ברוך הוא, הדבר הזה. אתם בריאה תחתונה, אני אראה לכם שאתם... בואו תיקחו את כל הכלי נשק של העולם. היום יש הערכה שמדינת ישראל זה בין השלוש מדינות שיש לה הכי הרבה פצצות אטום. זה מוח היהודי, גאונים, זה מדענים, יש הרבה פצצות אטום. כל מיני וריאציות יש לזה. כל זה, מה זה יעזור לנו? מדוע? כי הקדוש ברוך הוא, עד רבה, הוא ייתן לנו את כל התחמושת, כל הנשק, כל הכוח שבעולם, והוא יראה לנו שאנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. כדי ללמד אותנו שכוחנו זה לא פה, לא בדברים האלה זה הכוח של עם ישראל. הכוח של עם ישראל שזוכים לעלות על הראייה העליונה, להתבונן ולראות, וידעת היום והשיבות האלה ובכך כהשם האלוקים. וברגע שאנחנו רואים את זה, לא צריך גם את הפצצות אטום. אנחנו נעשה פו והם יעופו, הם יברחו. יש מדרש מפורש, שאילו עם ישראל היה מיד נכנס עם משה רבנו בלי המרגלים לארץ ישראל, העמים לא היה שום מלחמה, לא היה שום מלחמה עם שום עם. הם היו פשוט, הייתה באה רוח ומעיפה מפה את כל העמים. זה, הם היו מפחדים, הם היו מקבלים כזה פחד, הם היו רצים מארץ ישראל. לא צריך את כל זה. מדוע? כמה שהיסוד של עם ישראל, זה היסוד של עם ישראל, זה בבחינה הזאת. והעבודה שלנו זה לעלות אל המקום הזה, לעלות אל המקום הזה, ולכן, על ידי ההתקשרות לצדיק, אנחנו מקבלים ממנו את הראייה העליונה. אנחנו מתחילים לקבל ממנו את הראייה העליונה. נקודה נוספת, שהיא תיקון מאוד מאוד
גדול בעניין הזה של הראייה העליונה, זה רבנו אומר שצריך לשמור את העיניים. הזכרנו את זה לפני כמה שבועות. מה זה שמירת עיניים? טוב, יש קודם כל פירוש לפי פשוטו. הולכים ברחוב, צריך לשמור את העיניים. אבל רבנו גילה לנו שיש עוד בחינה בשמירת העיניים. תשמור את העיניים מעין הרע. מה זה עין הרע? אל תקפיד ואל תקנה בשני. עין טובה, תסתכל עליו בעין טובה. השני, תראה, הוא מצליח, ברוך השם, תשמח בהצלחה שלו. אל תקנה בו ואל תקפיד עליו על זה שהוא מצליח. הוא עשה, הוא תראה שהוא מתנהג לא בסדר, הוא עושה שטויות. בסדר, תתפלל עליו, תרחם עליו. אל תכעס עליו עכשיו שהוא עושה שטויות. הפוך, רבנו אומר, אם אתה כועס על מישהו, אם אתה כועס על מישהו, למה אתה כועס עליו? כי הוא לא בסדר, הוא עושה פה משהו לא בסדר, לכן אתה כועס עליו. אומר רבנו, עד רבה, תרחם עליו שהוא עושה לו דבר לא בסדר. תהפוך את הכעס לרחמנות. זה מה שכתוב, ברוגז רחם תזכור. תזכור לרחם מאותו נקודה שאתה כועס. אז העין טובה, עין טובה, שהיא בעצם היסוד של אהבת חינם, זה גם כן כוח גדול מאוד שמעלה אותנו מהראייה התחתונה אל הראייה העליונה. חורבן בית המקדש, חורבן בית המקדש היה על שנאת חינם, כמו שהזכרנו את זה. ולכן כתוב שחודש תמוז, אמרנו זה עין ימין, חודש אב זה עין שמאל. פגמו בשנאת חינם, ברגע שפגמו בשנאת חינם, ירדו מאוד מאוד לראייה התחתונה ונחרב בית המקדש. כי כל חורבן בית המקדש לא היה בגלל שהרומאים היו יותר חזקים מעם ישראל. הם באמת לא היו יותר חזקים מעם ישראל. עם ישראל היה הרבה יותר חזק מהרומאים. לא היה אף עם. כשנחרב בית המקדש, לא היה אומה בעולם שהיו יכולים ללחם כנגד עם ישראל. השנאת חינם היא זאת שישת. שגם מה, התחילו היהודים, התחילו ללחם אחד עם השני. לכן נחרב בית המקדש. כי היה פגם של הראייה. היה שנאת חינם. ירדו לגמרי, בגלל השנאת חינם, ירדו לראייה תחתונה. לכן אומר ירמיהו הנביא, איני ירדה מים. בחודש תמוז פרצו את החומות, בחודש שם נחרב הבית, שתי העיניים, לכן איני, שתי העיניים. יורדים דמעות על מה שעשינו, כי ירדנו לירידה תחתונה. כל החורבן מגיע בעצם מהמצב הזה. מתי אנחנו מתקנים את זה? מתי אנחנו מתקנים את חורבן בית המקדש ואיני ירדה דמעה? ברגע שהשבוע צמנו, הצטערנו, אמרנו קינות, כל אחד, כמה שהוא יכל, על חורבן בית המקדש, תיקנו את זה. ברגע שאנחנו הצטערנו על חורבן בית המקדש, מיד עלינו לראייה העליונה. בבחינה מסוימת עלינו לראייה העליונה. מתי זה מתגלה? מתי זה מתגלה? אומרים חז"ל, מתי זה מתגלה? בט"ו באב. ט"ו באב. השבוע זה יהיה יום שישי, ט"ו באב, ביום שישי זה מתחיל להתגלות סוד הראייה העליונה. מה זה הראייה העליונה? אמרנו, הראייה העליונה זה האמת לאמיתה. זה לראות הקדוש ברוך הוא, כשזוכים בשלמות. בגמרא, במסכת תענית, מובא משנה מאוד מאוד פלאית. אולי אחת המשניות הכי פלאיות בש"ס. מה כתוב שם? ולא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב ויום הכיפורים. ובימים הטובים האלה, מה היו עושים? אומרת המשנה, שהיו בנות ישראל לבושות לבן, יוצאות לחול בקרמים. הכוונה לרקוד. היו יוצאות לעשות מחולות בקרמים. והיו הבחורים, הבחורות הכוונה לא נשואות, והיו הבחורים הלא נשואים, הולכים לקרמים, ובוחרים אישה. ומה היו הבחורות אומרות לבחורים? בחור שא עיניך וראה. ככה היו אומרות לו, ככה כתוב במשנה. לכאורה, המשנה הזאת זה משנה פילית. יש פה הרבה קושיות על המשנה הזאת. קודם כל, ביום כיפורים, מי שולח את הבחורות לרקוד בקרמים? תשבו, תענית, תתפללו, מה זה? ביום כיפורים הולכים לרקוד? בסדר, נמצא סיבה, שלחו אותם. אבל כל המשנה הזאת, שהיו הבחורות הולכות לרקוד והבחורים הולכים לשדה, כל זה היה על דעת החכמים, על דעת חכמי ישראל. זה משנה, המשנה אומרת את זה. איפה שמענו בתורה, בתורה על, שעושים שידוחים בדרך כזאת? מישהו שמע פעם, אם יהיה איזה שטחן בדור שלנו שינסה לעשות כזה דבר, והוא רחוב יחפר עבוד, יזרקו עליו אבנים. מי עושה כזה דבר? איפה, מה עם היצר הרע? אולי השורש של המסיבות טבע זה מהחול בקרבים. ירד לעולה קצת בקלקול, קצת בלבול ירד. אבל יכול להיות שזה ירד, המחולות בקרבים.
אבל המשנה הזאת היא משנה פלאית. איך חכמי ישראל התירו לעשות כזה דבר? עכשיו, לא שהם התירו, הם אמרו לעשות את זה. הם בעצמם חכמי ישראל אמרו לבנות, תלבשו בגדים לבנים, לכו תרקדו בכרמים, אנחנו נשלח את הבחורים, אחרי ט"ו באב, יש פה עכשיו 5,700 חתונות. בשבוע אחרי זה, מיד היה, זהו, שידור, סוגרים, וורט, הכל, מתחתנים. בשבוע אחרי זה כבר נשואים. איפה שמענו בדרך כזאת? זה באמת דבר פלאי מאוד הדבר הזה. אלא מה? מה באמת עומק הדבר? שבט"ו באב, אחרי תשעה באב, קודם כל זה היה בזמן בית המקדש. בט"ו באב היה יורד הערה רוחנית עליונה מאוד. מסוד מה? מסוד הראייה העליונה. הייתה יורדת הראייה רוחנית מאוד גבוהה. וזה היה גם, זה היה זמן בית המקדש. אז הייתה יורדת הירידה הזאת. אומרת לנו המשנה דבר נורא מאוד. אומרת המשנה, כשיורדת הראייה העליונה, אין יצר הרע. עכשיו, הוא התלבט בין זאתי או זאתי, או היא תתלבט. אין. אלא ביסוד הראייה העליונה, כל אחד וכל אחת רואים בדיוק את הזיווג האמיתי שלה, ואין מציאת חן אחרת. אין שום מציאת חן, אין שום משיכה, לא לזיווג האמיתי. זאת אומרת שכל היצר הרע היום של פגם העיניים זה מהראייה התחתונה, כי אנחנו בראייה התחתונה. אבל המשנה אומרת לנו דבר נורא, בגלל שעברנו את אישה באב, אז ביום הזה יורד עכשיו הערה רוחנית כל כך גבוהה לעולם, בט"ו באב, שבראייה הזאת, אם בחור מצא חן בין הבחורה והוא מצא חן בעיניה, זה משמיים עכשיו, זה הזיווג שלו. ואם זה לא הזיווג האמיתי שלו, לא תהיה מציאת חן. הוא לא יוצא אותה. לא, מדוע? כי בסוד הראייה העליונה, כל אחד רוצה רק את הזיווג שלו. לא רוצה אין דבר רע. בראייה התחתונה, והוא רחום יחפר אבון, אנחנו יודעים מה זה קורה, מה קורה בדור שלנו, למה יש כל כך הרבה היום ניסיונות וקשיים בדבר הזה, כי עוד מעט התגלה הראייה העליונה, אז היצר המתגבר בכל כוחו בראייה התחתונה להכשיל אותנו. להכשיל אותנו, לבלבל את הבן אדם, היום בן אדם כבר לא יודע בכלל מה, מימינו משמאלו מרוב הבלבולים בדברים האלה. אז בט"ו באב היה מתגלה סוד הראייה העליונה, ואנשים, הרי אנשים, התורה אומרת שאישה יותר גבוהה בנבואה מהגבר, לכן מה אנשים היו אומרות לגברים? כתוב במשנה, מה הם היו אומרות להם? בחור, שא עיניך וראה. מה זה שא עיניך וראה? אל תסתכל בראייה התחתונה. תעלה, שא עיניך, תרים את העיניים שלך בסוד הראייה העליונה, ואתה תראה כבר מה הזיווג שלך. לכן הם היו פונים בלשון הזאת, בחור, שא עיניך וראה. ואז היה יורד הבחינה הזאת, לכן היו חתונות, היו הרבה חתונות אחרי ט"ו באב. אחרי ט"ו באב היו פותרים את כל הבעיות של הרווקים, הרווקות, ואם מישהו במקרה היה עסוק בט"ו באב, לא היה לו זמן, יום כיפורים. יום כיפורים, אחרי זה הכל היה. שואל אחד מהצדיקים הגדולים, כתב ספר שנקרא בני יששכר, הוא שואל שאלה. בני יששכר שואל שאלה. אומר, טוב ויפה, אבל למה דווקא בט"ו באב? למה בט"ו באב מתגלה סוד הראייה העליונה? למה לא בכף באב, אולי א' באלול? מה מיוחד? כל יום ויום, שיורדת הערה רוחנית, יש לה שורש, יש לה סיבה. ראש השנה יום הדין, כי האדם הראשון נברא וחטא בו. יום כיפור, מחילת עוונות, כי הייתה עקדת יצחק, זה בפרקי רבי אליעזר. בכל דבר, שבועות, מתן תורה, כל חג יש לו שורש. שואל הבני שכר, מה הסיבה שדווקא בט"ו באב היה מתגלה ההערה הרוחנית הזאת שזכו לראייה העליונה? הוא אומר, דבר נפלא מאוד, בני שכר. הוא אומר, אדם הראשון, מה היה התאריך שהוא נברא? יום שישי לבריאת העולם, זה היה א' בתשרי. אדם הראשון נברא באלף בתשרי. מתי הקדוש ברוך הוא התחיל לברוא את העולם? יום שישי, זה היה א' בתשרי, ביום ראשון של אותו שבוע. שהתאריך יצא כף אי באלול. בכף אי באלול, הקדוש ברוך הוא התחיל את בריאת העולם. מה שכתוב, ביום האלוקים יהי אור ויהי אור, יום אחד, זה כף אי באלול. וביום שישי ברא את האדם. אבל אומרים חז"ל, ביום הראשון של בריאת העולם, כבר עלתה במחשבתו של הקדוש ברוך הוא כל הבריאה כולה, במשך הימים הוא הוציא זה מן הכוח אל הפועל. זאת אומרת, כבר לחשוב על בריאת אדם וחווה, כבר ביום הראשון של בריאת האדם כבר יצא, כבר הקדוש ברוך הוא תכנן את זה.
אז זה אומרים, סוף מעשה ביום שישי של בריאת האדם במחשבה תחילה ביום הראשון. שהקדוש ברוך הוא כבר חשב, תכנן את בריאת אדם וחווה. אז בכ"ה באלול עלה במחשבה לברוא את אדם וחווה. מה כתוב? חז"ל אומרים, 40 יום לפני יצירת הוולד, מכריזים בשמיים, בת פלוני לפלוני. מה זאת אומרת? ברוך השם, נולד עכשיו תינוק חמוד במשפחה, החליטו לקרוא לו נחמן, נחמן החמוד, קטן. הוא נוצר כבר לפני 9 חודשים, הוא התחיל להיבצר. רק עכשיו הוא בא אלינו, אבל 9 חודשים הוא הולך ונוצר. מהיום הראשון שהוא נוצר, 40 יום לפני זה כבר קבעו את השידוך שלו. יצא בת קול בשמיים ואמרה, מי זה כבר השידוך שלו? כבר הכינו לו את השידוך. גמרא מפורשת אומרת את זה. 40 יום לפני יצירת הוולד, מכריזים בת פלוני לפלוני. אז אם נוצר האדם, יצירת האדם במחשבה, היה בכ"ה באלול, 40 יום לפני זה הכריזו בת פלוני לפלוני. 40 יום לפני כ"ה באלול, מתי זה יוצא? יוצא בדיוק, בוא נלך, 30 יום אחורנית, זה כ"ה, חודש לפני אלול, אב. עוד 10 ימים אחרונית, ט"ו באב. ט"ו באב יצאה בת קול ואמרה, בת פלוני לפלוני. מי זה בת פלוני? נשמות ישראל. מי זה פלוני? הקדוש ברוך הוא. כבר יש את החיבור העליון בין נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, בט"ו באב. ט"ו באב, 40 יום לפני בריאת העולם, כבר יצא בשמיים העליונים ביותר, הבת קול. כל נשמות ישראל זה נקרא הבת, הקדוש ברוך הוא זה נקרא החתן, כולנו כבר התחלנו להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. מכיוון שתחילת החיבור התגלה בבריאה בין הקדוש ברוך הוא לנשמות ישראל, ביום הזה יורדים כל החיבורים וכל הייחודים ביום הזה לעולם. כך אומר רב נסיכה. הכל יורד ביום הזה, לכן זה יום שאפשר לפעול בו הרבה מאוד פעולות. צריך לדעת, זה יום חול, מותר לנסוע, מותר להדליק אש, הכל מותר, אבל צריך לדעת רוחניות מאוד מאוד גבוהה. קודם כל, רווקים ורווקות ביום הזה צריכים להתפלל על הזיווג שלהם. הנישואים והנשואות צריכים להתפלל על שלום בית. אבל לא להישאר, לא להסתפק רק בזה, כי זה עת רצון מאוד גדולה. ט"ו באב זה עת רצון מאוד גדולה, לבקש ביום הזה על החיבור. הרי בת פלוני לפלוני שהיה בבריאת העולם, זה כל נשמות ישראל הקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים לחזור לחופה הזאת, אנחנו רוצים שיצא מן הכוח אל הפועל החופה הזאת. כי יש חופות פרטיות, כשאדם מתחתן עושים חופה, זה חופה פרטית. אבל יש חופה כללית. חופה כללית זה יש שיבוא משיח צדקנו, ואז יהיה ייחוד עליון שנקרא ייחוד קודש הבריחו ושכינתי, שכל נשמות ישראל יתאחדו בחזרה, כפי שהיה לפני בריאת העולם, בין הקדוש ברוך הוא לבין נשמות ישראל, וזה יתגלה בעולם שלנו, הייחוד הזה. וט"ו באב צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא, אתה החתן, אנחנו מבחינת הקלה, כנסת ישראל, השכינה, כל נשמות ישראל, כמחכים אנחנו לך. צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, אנחנו מחכים לך. מתי תבוא ותיגל אותנו? בעזרת השם, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יגל אותנו שנה הזאת ברחמים ובחסדים גדולים. כל מי שיכול לעזור בעניין של ההפצה, תבוא עליו הברכה. ברוך השם, רואים, מאוד מאוד מבקשים, אז כל מי שיוכל לפעול בזה, זה דבר גדול מאוד.